סגן שיר חג'אג' נרצחה בינואר בשנה שעברה בפיגוע בארמון הנציב. הוריה מקימים עמותה שתחלק סלי מזון למשפחות נזקקות ותעניק שיעורים פרטיים לימותי יכולת, הכל במטרה להנציח את זכרה של שיר. מירב חג'אג', אמא של שיר איתנו. מירב, שלום לך, לילה טוב. זאת הייתה בעצם החלטה שלכם, מה אחרי הרצח של שיר להנציח בדרך הזאת את זכרה? הייתה החלטה, כי היא הייתה מעורבת בכל הפעילות הזאת. גם בנושא של חלוקת סלי מזון. אני הייתי רכזת של עמותה שהייתה מחלקת, והיא הייתה ממש יד ימיני בהכל. זו פעילות שנעשה דרך הקהילה, שהיא מרכזת, אוספת מוצרי מזון יבשים דרך בתי ספר, תנועות נוער, והיא עזרה לי לרכז את הפעילות הזאת. ואת זה מה היא עשתה עד לגיוסה בצבא? כן, ממש. היא הייתה באה עוזרת לי בימים שלא היו לי מספיק מתנדבים. היא תמיד כל יום חמישי הייתי מקבלת מן הטלפון אם אני מגיעה. וידעתי שהיא ילדה מאוד מאוד עסוקה. והיא הייתה אותו ימי חמישי דרך כלל למעבדה. כן. והיא הייתה מתעקשת לבוא, לשבת איתי שם. לפעמים הייתי לבד שם, ממש לא היה לי מספיק מתנדבים. והייתה באה, עוזרת לי להרים את הסלים, כל הנושא של הלוגיסטיקה, כל הנושא של המיילים. כלומר, אלה עשרות משפחות שהיו מקבלות דרך העמותה הזו בעצם סלי מזון, כן. פעם בשבועיים. כן. ועכשיו אתם פתחתם במיזם דרך אתר גיבבק לאסוף כסף, כדי לחדש את העמותה, כן. הזו למעשה, כן. לחדש את הפעילות הזאת. כן, אנחנו בעצם הפעילות ממשיכה, העמותה שהייתה תומכת בנו היא פרשה בגלל בעיות תקציב, ואנחנו נשארנו כרגע עם 120 משפחות שפעם בשבועיים צריכים לקבל סלים. עכשיו, אנחנו אמנם כבר לקראת השלבים הסופיים של הגיבבק, אבל אני עדיין מאמינה שאפשר לעשות את זה. זאת אומרת, שלבים סופיים מבחינת לוח הזמנים, לא מבחינת איסוף הכסף, כמובן. עדיין צריך כסף, מי שרוצה לתרום כמובן ליוזמה היפה הזו. תעלו רגע בבקשה עוד פעם את העמוד של הגיבבק, שיראו כיצד להגיע. גיבבק או דרך הפייסבוק אפשר להיכנס, עמותת שיר, גם אנחנו מופיעים שם. אני עדיין מאמינה, שעדיין אפשרי לאסוף את הסכום העיקרי של הכסף, כי זה מאוד חשוב. מדובר פה באוכל לאנשים, זה הדבר הכי בסיסי שיש. עכשיו, בתרומות קטנות, 50, 100, כל אחד שרואה ומחליט כן לעשות את התרומה, יש לך, אני מאמינה, עשרות אלפי אנשים שקוראים את התכנית הזאת. צריך עניין של החלטה ועניין של שעה. עכשיו, דובר פה בדבר שזה ממש מאפיין את שיר. אנחנו, זה חשוב לנו העיסוק וכל הפעילות מסביב, זה משהו שמאוד חשוב לנו, גם עזרה לקהילה וגם מהמעורבות החברתית וגם הלמידה של הילדים. זאת הנשמה הגדולה של שיר, הפעילות הזאת. ממש, כל מי שהכיר את שיר יודע שזה הדברים שאפיינו אותה, שהייתה עוסקת בהם והאמינה בהם. היא כתבה את זה גם בהצהרת מנהיגות שלה, בקורצינים של ללמד בני נוער, והאמינה במצוינות, האמינה שדרך חינוך אפשר למנוע דור שני לעוני. אנחנו רוצים לתת סיוע פרטני לילדים ממשפחות מוחלשות, כדי למנוע, להורים אנחנו נותנים את הדגים, לילדים אנחנו רוצים לתת את החכה. תבורכו על הדרך המופלאה, בה באמת בחרתם להנציח את זכרה של שיר, ואנחנו באמת מקווים שבאמצעות הבמה הזו, באמצעות במות נוספות, אכן תוכלו לאסוף כסף. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לכם. תודה רבה לך.